לקום בבוקר ולשמוע כזו הודעה על 21 חיילים, אח, אח, אח חיילים, אח, איזה כאב. ממש כאב נורא והיום, אי אפשר לתאר את זה, ילדים, ילדים, ריבונו של עולם, כבר אין כוח, כבר למעלה מ-200 נראה לי, למעלה מ-200 הרוגים כבר מהמלחמה הזאת. זה פשוט מטורף. אבל רבותי, אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו נתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא, אתה מאמין בי? איך כתוב בפסוק? תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים. זוהר הקדוש. קוראים אותו בליל הסדר. מה אומר הזוהר? שכשעם ישראל מאמינים בשם ומספרים באמונת השם, כביכול יאבין כוח לקודש בריחו. נותנים כוח לקדוש ברוך הוא כביכול. זה מטורף. מה? לעשות איתנו ניסים נפלאות. זה נקרא תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו. תנו את העוז הזה לקדוש ברוך הוא. תאמינו בו. אנחנו לא תלויים, רבותיי, לא בנשק הזה ולא באחר, לא בלינקן ולא שמינקן, ולא בלידן, ואיך קוראים לו, אני יודע מה, ביידן, בלידן, שמיידן, אובמה, יש פה אובמה, כל הבלבולי מוח האלה. אין לנו חירות במדינה הזאת היום. למה? אנחנו לא מספיק מאמינים בשם, אז משליטים עלינו אחרים. אתה תראו את זה, אבא שלה.